פרק ט' ו'. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבואו אל ארץ מושבותיכם, אשר אני נותן לכם, ועשיתם איש של אדוני עולה או זבח, לפלה נדר או בנדבה, או במועדיכם לעשות ריח ניחוח לאדוני, מן הבקר או מן הצון, והקריב המקריב קורבנו לאדוני, מנחה סולת עיסרון, בלול ברביעית ההין שמן, ויין לנסך רביעית ההין, תעשה על העולה או לזבח, לכבש האחד. או לאיל תעשה מנחה, סולת שני עשרונים, בלולה ושמן שלישית ההין, ויין לנסך שלישית ההין, תקריב ריח ניחוח לאדוני. וכי תעשה בן בקר, עולה או זבח, לפלה נדר או שלמים לאדוני, והקריב על בן הבקר מנחה, סולת שלושה עשרונים, בלול בשמן חצי ההין, ויין תקריב לנסך חצי ההין, אישה ריח ניחוח לאדוני. ככה יעשה לשור האחד, או לאיל האחד, או לשה, וכבשים או ועזים. כמספר אשר תעשו, ככה תעשו לאחד כמספרם. כל האזרח יעשה ככה את אלה, להקריב אישה ריח ניחוח לאדוני. וכי יגור איתכם גר, או אשר בתוככם לדורותיכם, ועשה אישה ריח ניחוח לאדוני, כאשר תעשו, כן יעשה. הקהל חוקה אחת לכם, ולגר הגר, חוקת עולם לדורותיכם, ככם כגר יהיה לפני אדוני. תורה אחת ומשפט אחד יהיה לכם, ולגר הגר איתכם. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, בבואכם אל הארץ אשר אני מביא אתכם שמה, והיה באכולכם מלחם הארץ, תרימו תרומה לאדוני, ראשית עריסותיכם חלה תרימו תרומה, כתרומת גורן כן תרימו אותה. מראשית עריסותיכם תיתנו לאדוני תרומה לדורותיכם. וכי תשגו ולא תעשו את כל המצוות האלה אשר דיבר אדוני אל משה. את כל אשר ציווה אדוני עליכם ביד משה, מן היום אשר ציווה אדוני והלאה לדורותיכם. והיה, אם מעיני העדה נעשתה לשגגה, ועשו כל העדה פר בן בקר אחד לעולה, לריח ניחוח לאדוני, ומנחתו ונזקו כמשפט, ושעיר עזים אחד לחטאת, וכיפר הכהן על כל עדת בני ישראל, ונסלח להם כשגגה היא, והם הביאו את קורבנם איש של אדוני, וחטאתם לפני אדוני על שגגתם. ונסלח לכל עדת בני ישראל, ולגר הגר בתוכם, כי לכל העם בשגגה. ואם נפש אחת תחטא בשגגה, והקריבה עז בת שנתה לחטאת, וכיפר הכהן על הנפש השוגגת וחטאה בשגגה לפני אדוני, לכפר עליו ונסלח לו. האזרח בבני ישראל, ולגר הגר בתוכם, תורה אחת יהיה לכם, לעושה בשגגה, והנפש אשר תעשה ביד רמה, מן האזרח ומן הגר, את אדוני הוא מגדף, ונכרתה הנפש ההיא מקרב עמה. כי דבר אדוני בזה, ואת מצוותו הפר, היכרת תיכרת הנפש ההיא, עוונה בה. ויהיו בני ישראל במדבר, וימצאו איש מקושש עצים ביום השבת, ויקריבו אותו המוצאים אותו מקושש עצים, אל משה ואל אהרון ואל כל העדה. ויניחו אותו במשמר, כי לא פורש מה יעשה לו. ויאמר אדוני אל משה, מות יומת האיש, רגום אותו ואבנים כל העדה מחוץ למחנה. ויוציאו אותו כל העדה אל מחוץ למחנה, וירגמו אותו באבנים וימות, כאשר ציווה אדוני את משה.
ויאמר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, ועשו להם ציצית על כנפי בגדיהם לדורותם, ונתנו על ציצית הכנף פתיל תכלת. והיה לכם לציצית וראיתם אותו, ושכרתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם אותם, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם.